שלום לכולם, אתם איתנו כאן בערוץ טוב בשידור חי. אנחנו נמצאים באמצע מלחמה, רבים מילדינו, חיילינו בעזה, בצפון, ובאמצע המלחמה אנחנו מתמודדים פתאום עם מחאה הרסנית, מחאה שמאבדת שוב את הצפון, מאבדת שוב את השפיות הלאומית, וכל הדבר הזה פשוט, איך אומרים, מעורר חלחלה. אנחנו רוצים לעסוק בנושא הזה עם תת-אלוף במילואים הראל כנפו מהביטחוניסטים, ראש מטה פיקוד דרום לשעבר, וגם זה חשוב משום שאנחנו רוצים גם לעסוק בנושא של עזה. שלום לך הראל. שלום רב. ברשותך, פרסומת אחת ונמשיך. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו הזויים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום, חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוטים שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 וגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. חברים, אנחנו בשידור חי, חשוב מאוד הלייקים שלכם, זה תורם לדחיפת השידור, להפצת השידור, שעוד ישראלים יוכלו ליהנות מהשידור כאן בערוץ טוב. חשובה גם התמיכה שלכם, ערוץ טוב לא מקבל 800 מיליון שקל מהמדינה כמו התאגיד, אנחנו צריכים את התמיכה שלכם פה בקישור למטה. תת-אלוף הראל כנפו, בוא נדמיין את אותו ישראלי שנוסע בכביש מספר 1, וניקח רק דוגמה ועוד דוגמה קטנה, ומוצא פתאום שיירה של מכוניות עם כיתובים, אחים לנשק, דגלים, ונוסעים לאט ועוצרים את התנועה. והוא מודאג על הבנים שלו בעזה, והוא בלחץ להגיע לירושלים, ופתאום הוא רואה את אחיו הישראלים, עוצרים אותו באמצע התנועה בכביש מספר 1. האם המחאה הזאת לא עברה כל גבול? אני חושב שהמחאה הזאת עברה כל גבול הרבה לפני השביעי לעשירי. מתפלא על כך שהיא מתעוררת שוב, אחרי שכבר יש לנו את לקחי השביעי לעשירי, ואנחנו יודעים להגיד, לא אנחנו, המחבלים אומרים, בתחקירים שלהם, בצורה מלאה, שהם פתחו במלחמה, כיוון שהם הבינו שישראל נמצאת במקום מאוד מאוד חלש, בגלל המחאה. אנחנו כביטחוניסטים עשינו כנס אחד, בזמן שקדם לשביעי לעשירי, ובכנס הזה אנחנו דרשנו רק דבר אחד, תוציאו את מערכת הביטחון מחוץ לגבולות שלכם. אל תטיפו לסרבנות, אל תטיפו לדברים אחרים שקשורים בסרבנות. הם לא שמעו לנו, הם המשיכו, ואכן השביעי לעשירי הגיע. אנחנו אומרים את זה גם היום, תפסיקו עם המחאות האלה. המחאות האלה הן לא רלוונטיות, הן לא יעשו שום דבר חוץ מאשר לחזק את אויבינו. חיזבאללה אומר את זה, חמאס אומר את זה, ואחרים, כל מבקשי רעתנו אומרים את זה. ולכן צריך להפסיק עם העניין הזה, צריך להפסיק עם הדבר הזה, זה משפיע עלינו הרבה מאוד מבחוץ, וכמו שאמרת, זה גם משפיע עלינו הרבה מאוד מבפנים. בסוף הלוחמים יוצאים הביתה, ומה שהם רואים זה ערימות של אנשים הזויים שפועלים נגד מדינתם בזמן מלחמה. בני גנץ פירק את האחדות למעשה, והמחאה התחדשה שוב ועוד בעוצמות שהם לפחות שואפים לעוצמות יותר גרועות ממה שהיה קודם. אתה כבר התחלת לענות על השאלה הזאת. האם זה באמת משפיע על הרוח של צה"ל? אני חושב שזה משפיע מאוד.
קודם כל זה משפיע על אלו שעוד לפני השביעי לעשירי פעלו ביתר שאת כדי להפיל ממשלה בישראל, ממשלה נבחרת בישראל. אין לי בעיה עם זה גם, זה עניין פוליטי, ואנחנו נמצאים בדמוקרטיה, וזה שהם פעלו, זה אז לא, מבחינתי זה לא היה בעיה, זה היה עניינם, אוקיי? הבעיה הייתה שהם ערבו את גורמי הביטחון בעניין הזה, והחלישו אותם, קראו לסרבנות וכו'. אותו דבר גם היום, הבעיה זה ישפיע קודם כל ובעיקר על הלוחמים שנמצאים בצד של אלה שחושבים שממשלת ישראל אינה ממשלה ראויה. הם יהיו הראשונים להיחלש. יתר האנשים, אלה שחשבו שממשלת ישראל כן ראויה, ומה שגרם למלחמה בשביעי לעשירי זה דווקא אותם קריאות לסרבנות, הם מהמהלך הזה יהיו מחוזקים בהיבט של רוח הלחימה שלהם מצד אחד, אבל מצד שני הם יהיו מוחלשים בזה שחבריהם למחלקות, לפלוגות, לגדודים, יהיו מוחלשים בעקבות העניין הזה. והבעיות יתחילו להיווצר בתוך המסגרות הצבאיות, בדיוק כמו שקרה לפני השביעי לעשירי. לפני השביעי לעשירי היו מקומות בחיל האוויר בעיקר, שבהם היחידות, הטייסות הוחלשו, כיוון שהם הבינו שהמילואימניקים שלהם לא יגיעו להילחם יחד איתם. אתה אלוף במילואים כנפו, אתה איש ממלכתי מאוד ולא חשוד בשום קיצוניות משום סוג שהיא. אני רציתי לשאול אותך, כשאתה מסתכל על המחאה הזאת, מה זה בדיוק לדעתך, להערכתך, לפי איך שאתה רואה את הדברים? האם מדובר פה באיזשהו המון מוסת, או שמדובר פה באיזשהו מיעוט קיצוני, אולי הוא מיעוט שבמיעוט, ואולי בכלל הדרך היא להתעלם ממנו? זה התחיל ממיעוט קיצוני, אני לא חושב שזה נמצא היום במיעוט קיצוני, יש הרבה אנשים שמצטרפים לדברים האלה, מבחינתי זה, איך קוראים לזה ביהדות, תינוק שנשבע, זה מבחינת תינוק שנשבע, הם לא באמת מבינים את הדברים, הם לא באמת רואים את העסק מהתחלתו, והתחלתו היא הרבה אחורה, מהיום שבו אמר מי שאמר מעל במה, טבע את המשפט רק לא ביבי. אני לא אומר שאני בעד ביבי, אבל טבע את המשפט רק לא ביבי, שזה משפט שלאט לאט חלחל, וראינו אותו מגיע דרך כמעט כל סוגיה במדינת ישראל. הסכם הגז, יצאו, כשרצו להוציא את הגז מהאדמה, הם יצאו נגד ממשלת ישראל מקריאות שונות. העיקר לסכל את הדבר הזה שהיום אני יכול להגיד שבלעדיו אני לא בטוח שהיינו יכולים לעמוד בכלל בהוצאות של המלחמה הזאת. הסכם הגז היום מכניס כבר 25 מיליארד שקל בשנה, שזה דבר מאוד מאוד משמעותי ביכולות שלנו. תמשיך הלאה להסכם הגז השני שאותו עשה יאיר לפיד, שטען שלבנון וחיזבאללה היו יותר מורתעים, ואנחנו רואים שההפך הוא נכון, וכשמהצד השני קראו להפסיק את הדבר הזה, כמובן שלא הפסיקו. תמשיך, הם קראו לזה מהפכה משפטית, כשזה בעצם היה רפורמה משפטית, ומאוד מאוד קטנה, הם קראו לזה כך שוב כדי לצלוב. תיקח את זה אחורה, הרבה שנים אחורה, למה עשו לרפול, ומה עשו לנאמן, ומה עשו לנשיא הקודם, ברגע שרצו להפוך אותו מהליכוד לשר המשטרה. אני חושב שיש פה משהו הרבה יותר עמוק, שלאט לאט במהלך הדרך שווה יותר אנשים בתוך העסק הזה. אם תשאל אותי, יש היום במדינת ישראל לפחות 1,000,000 איש שנמצאים במקום שבו הם בטוחים ששורש כל הרע במדינת ישראל הוא מה שהביאו ממשלות הימין לדורותיהם. אני לא אגיד שזה כן טוב, לא טוב, אני אומר, זאת העובדה. יש ממש מבטר שעומד בין חלק אחד של העם לבין חלק אחר של העם, והוא לא ייפטר בלכתו של ביבי. הוא לא ייפטר בלכתו של ביבי, הוא ייפטר ביום שבו אנחנו נצליח למצוא לסוגיות הבסיסיות שלנו מענה. וקודם כל, למשל, העם היהודי הוא הדבר החשוב פה,
ולא העם הפלסטיני, ועוד דברים כאלה ואחרים. כרגע זה חונה על המלחמה. כל אותם אנשים שרוצים להפיל ממשלה בישראל, לא דרך הקלפי, מנסים לעשות את זה עכשיו דרך המלחמה. גנץ ואייזנקוט, שאני לא יודע מה הביא אותם לעשות את הצעד המוזר שהם עשו, גנץ ואייזנקוט פתחו את השער לאותם אנשים שכרגע יכולים להיכנס בהתפרעות בדיוק כמו שהייתה לפני השביעי לעשירי, להיכנס בהתפרעות בטריז הזה שנוצר בין חלק אחד של העם לחלקו השני. תגיד, נשיא המדינה, בוויכוח הגדול הזה, הוא לא תפס צד באיזשהו אופן, כשהוא בא ולכאורה לפי הפרסומים רוצה להעניק איזה פרס לארגון אחים לנשק, הטענה היא שזה לא לאחים לנשק, לחמ"ל אזרחי, עזוב עכשיו, ברגע שהדברים נתפסים כחיזוק של אחים לנשק שהם מוכרים לכולנו, לכל הציבור, אפילו לא צריך להוסיף מילים, האם הנשיא לא תפס צד לדעתך? תראה, אני לא יודע להגיד לך מה הביא את הנשיא להחלטתו, כיוון שאני חושב שכשעושים מהלך כזה, בודקים הרבה מאוד עובדות והרבה מאוד אנשים, ולכן אני לא בטוח שהדבר הזה הוא נקיטת צד פוליטי. אני חושב שמי שהביא לו והכין לו את הדברים, הכין לו את הדברים בצורה שבה יהיה ברור לו שנכון לתת לחמ"ל האזרחי. האמת היא, אני חייב להגיד, אני לא יודע מה באמת החמ"ל האזרחי עשה, אני יודע שהוא עשה הרבה דברים טובים, אבל אם הוא שייך באיזושהי צורה לאחים לנשק, אז הרי ברור שזה, אתה יודע, זה כמו, אני לא עושה את ההשוואות האלה, לא משווה אותם חלילה, ואני לא רוצה שזה מה שיפורסם, או זה מה שיהיה אל מול חמאס ואל מול מוסדות הדאווה של החמאס, אבל כל מי שרוצה לרכוש את לב העם, עושה את זה בשני מהלכים. אחד מהם הוא עזרה מאוד מאוד גדולה להרבה מאוד אנשים שצריכים עזרה. אבל אם בצד זה הוא מחבר את הצד השני של העניין, כלומר לחתור תחת הממשלה, לחתור תחת השלטון, לעשות מהלכים שיפגעו בריבונות, לעשות מהלכים שיפגעו בצדקת הדרך של ממשלה נבחרת, כשעושים את שני הדברים האלה ביחד, זה מאוד מזכיר ארגונים אחרים שעושים את זה בצורה מאוד מאוד קיצונית ומאוד מאוד לא נכונה. אני לא יודע להגיד לך אם מגיע להם הפרס הזה, אני לא יודע להגיד לך אם מגיע להם הדברים האלה, אבל לי יש את הרושם שהנשיא בוז'י הוא דמות סך הכל ממלכתית, אני יכול להגיד שהוא הרבה יותר ממלכתי, לפחות מהנשיא הקודם. אני מחבב אותו כאדם, אני חושב שכאדם הוא איש מאוד מאוד רציני וממלכתי. אני לא יודע להגיד לך האם המהלך הזה הוא נובע מאמונתו שזה ממלכתיות או ממשהו אחר. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו הזויים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום, חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוטים שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 וגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.